שלום לכולם. רציתי לידע אתכם, למי שעוד לא יודע, שעכשיו אנחנו נמצאים בעולם הבא, ברוך השם. כי אצל רבנו, מי שלומד בספרי רבנו רואה כל מדרגה מול המדרגה הקודמת, היא נקראת העולם הבא של העולם הקודם. עולם זה מדרגה. עולם זה לאו דווקא כדור הארץ. זה כמובן כדור הארץ במתכונת מסוימת הוא נקרא עולם, ובמתכונתו הבאה הוא העולם הבא, ובמתכונתו הבאה הוא העולם הבא של עולם הבא, וכן הלאה, ובאיזשהו שלב נפרדים מהגוף וממשיכים במסלול הזה מעולם לעולם, מעולם לעולם, עד אין סוף. על זה אמרו חז"ל שהצדיקים הולכים מחיל אל חיל, עולים הלאה והלאה, ובכל עולם ועולם העיקר הוא הדעת, השגת אלוקות. זה הגן עדן, זה הכיף. להכיר את הפלא הזה, את הסימן שאלה הגדול הזה, שאנחנו קוראים לו הקדוש ברוך הוא, שנמצא מאחורי כל הדבר הזה, הנפלא הזה. רבנו אומר בליקוטי מורן חלק א' תורת ד', כשיודע האדם שכל מאורעותיו הם לטובתו, זה בחינת העולם הבא. זאת אומרת, בדעת. טוב, קשה. זו מדרגה רצינית, מה שרבנו מדבר, שאדם יודע. יש הבדל בין לדעת לבין להאמין. להאמין, אתה לא רואה, אתה לא יודע, אבל אתה משתמש עם כוח האמונה לדבר שנמצא מעבר להשגות שלך, לחושים שלך, אתה משתמש עם אמונה. יש ידיעה, ידיעה זה יודע, ממש יודע. אז בעזרת השם, שנזכה למדרגה הזאת, שידע האדם שכל מאורעותיו לטובתו. בינתיים אנחנו משתמשים עם האמונה. כשאדם יחזק את עצמו באמונה, יחזק את עצמו, הוא יגיד לעצמו מאמין ומאמין ומאמין, שבאמת הפלא הגדול הזה, שיש לו כזאת עוצמה, מחזיק את כל הדבר הזה, שבאמת הוא ברא פה את כל מה שברא, לא בשביל לענות את הבריאות שלו, לא בשביל לטרטר אותם, כי זה לא כבוד לעשות דבר כזה. אלא ההפך, המטרה שלו היא רק טובה, טובה וטובה. להיטיב לבריאותיו, כמו שהאריז"ל פותח את עץ חיים. עיקר בריאת העולם להיטיב לבריאותיו. רבנו אומר, כשיודע האדם שכל מאורעותיו לטובתו, הוא כבר חי בעולם הבא. הוא עבר בחייו, כבר למדרגה של העולם. אני לא יודע מה לקרוא לו עכשיו, כי עכשיו אנחנו כבר נמצאים בעולם הבא של הקודם. העולם הקודם הוא היה בערך לפני חודש. היה עולם אחר, היינו אז שם, ומשם עברנו לעולם הבא. ברוך השם שזכינו. נכנסנו, עכשיו אנחנו בעולם הבא. מתכונת אחרת, משהו חדש. עכשיו, כדי לחיות את התענוג הזה של העולם הבא, רבנו אומר, תדע, או לפחות תאמין, שכל המאורעות הם לטובתנו. באמת, אם נשכח רגע את הטויוטה, את הקורולה, רבנו אומר
אסור לקרוא לשדים בשם שלהם, כי על ידי שאתה קורא להם בשם שלהם, אתה נותן להם כוח. אז בוא נקרא להם או טויוטה או קורולה, אבל לא נקרא להם בשם שלהם, לא ניתן להם כוח. אז בוא רגע נעלים עין, כאילו אין טויוטה. תראו איזה עולם. מה, לא כיף? איזה אוויר צח. העשן הזה של המכוניות וכל הסיפור, אין. רעש, מטוסים, מלחמות, פחדים. אין. לא נועלים את הדלת עם בריח. הולכים לישון בשקט, בשלווה. אין מי שיבוא להזיק. אין מזיקים. כולם ברגוע. בעוד רבנו אומר, בתורה כ"ה, בליקוטי מוהר"ן, התורה של ההתבודדות, נדמה לי כ"ה, אני עכשיו לא צלול בשביל לזכור בדיוק, שאדם ילך להתבודד, שילך להתבודד במקום שלא דרך שם איש מעולם, הוא בלילה. למה רבנו אומר בלילה? כי בלילה, כשאנשים ישנים, המחשבות שלהם ישנות. וכשהמחשבות ישנות, האוויר נהיה זך. כי במשך היום, כשאנשים רודפים אחרי העולם הזה, אומר רבנו, אז המחשבות שלהם מתרוצצות באוויר. מחשבה זה ייצור. לא רואים אותו במיקרוסקופ. אולי יראו אותו פעם. מחשבה זה ייצור. כשהמחשבות שלנו מתרוצצות בעולם, אם הן מחשבות רעות, הן מטרידות, הן מפריעות, הן מלחיצות. אז רבנו אומר, בלילה תעשו התבודדות, שכולם ישנים. אז אין לכם הפרעה. אז כשהעולם עכשיו נכנס לשבת, אין את המרדף, אין את הטירוף. אז אין באוויר את ההפרעה הזאת, של המחשבות האלה שמטרידות ומפריעות ומלחיצות. זה פשוט. בן אדם נכנס למקום שיש שם איזה משהו מדאיג, הוא נדבק. מקום שהוא נכנס למקום שמח, הוא מקבל שמחה. זאת אומרת, יש פה איזה אנרגיות שעובדות, שיוצאות מתוך האדם, ומשפיעות על העולם. ועם ישראל, אתם תהיו לי גוי קדוש וממלכת כהנים. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תפיצו אותי בעולם, תגלו לעולם את האלוקות. כי מה שירגיע את העולם זאת הדעת הזאת, ומלאה הארץ דעה את השם. יש מנהיג לעולם, יש תוכנית לעולם, זה לא ככה קורה, וזה לא אף אחד מתכנן מה יהיה מחר ואיך יהיה. יש תוכנית לבריאה, הקדוש ברוך הוא רוצה להוביל את האנושות למקום טוב. שכל אחד יעבור את החיים שלו, כמה שסיפקו לו, כמה שקצבו לו, יעבור אותם בדרך הכי טובה והכי נפלאה, כדי שהוא יגיע לעולם הבא, אחרי השלט הלבושים, לבוש הגוף, הוא ידע איך לחיות שם. כי החיים שם, אחרי המוות, הם סרט חוזר של החיים פה. אנחנו בונים לנו את העולם הבא הזה, אנחנו בונים לנו אותו, בתוך המוח והלב. ככה רבנו אומר בתורה קצ"א בליקוטי מוהר"ן. העולם הבא, הגן עדן, הגיהינום וכל השאר עולמות הוא בלב,
ככה רבנו אומר. אז אנחנו פה, בעולם הזה, פה, בונים לנו את צורת החיים של כל אחד. את צורת החיים שבו הוא רוצה לחיות בנצח. באה התורה אומרת, תשמעו, הבחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא אומר, הבחירה חופשית, תבחרו מה שאתם רוצים, אבל אני מציע לכם. לכו בדרך התורה. אמונה, אהבה, שלום בית, שמחה, צדקה, חסד. תתרגלו על זה, זה מה שתעשו שם. רבנו אמר פעם לבת שלו, את רואה אותי פה? מה שאני עושה פה, אני אעשה בקבר. מה אני עושה פה? לומד, מתפלל, מדבר עם אשר דבוק בקדוש ברוך הוא, שמח, מאמין, זה מה שיהיה לי. ואם אדם חס ושלום, מעביר את החיים פה, במרדף אחרי הבהמות, כמו שרבנו אומר בסיפור של הבן מלך ובן שפחה שהתחלפו, השם יזכה אותנו סוף סוף להתחיל את הסיפורי מעשיות לשדר. אם הוא רודף אחרי הבהמות, אז הוא ימשיך לרדוף אחרי הבהמות. בעולם המדמה, עולם התוהו, רבנו קורא לזה, עולם התוהו, הבניין שהוא בנה לנצח. מרדף אחרי בהמות. הוא ירוץ כל הזמן לבורסה, והוא בקבר. כל בוקר הוא יקום לבורסה, ירוץ, ועם כל הלחץ והמתח, ויעמוד בפקקים. אוי, מי רוצה לחזור לעולם הקודם? שיקום. רק לראות את הטוב שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, ואל תדאגו מהאיום, זה רק איום. היום, במצב של היום, הסטטיסטיקות מראות, הכלליות מראות, שפחות אנשים נפטרים בעולם. חס ושלום, 65 או 70 איש שנהרגים כל חודש בתאונת דרכים, אין את זה. ותוסיפו עכשיו עוד שאר המרעין בישין שגורמים לכל מיני צרות. להסתכל על הצד הטוב והחיובי. אם ידע האדם שכל מאורע טוב לטובתו, הוא בעולם הבא, הוא כבר בעולם הבא. במעשה של הבעל תפילה, שזה מעשה נפלא, נבואה, שרבנו כתב לפני 200 ומשהו שנה, הוא גילה את המציאות הזאת של היום. ושם הוא מספר שהגיבור שהלך לכבוש את העולם, הייתה לו חרב שאחד עם 3 פיות, אחד מהפיות של החרב היה חולי שקוראים דר, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, מהעולם. ורבנו שם מספר שכל העולם פחד ממנו, אבל הוא לא השתמש עם החרב. זה הפלא בסיפור. רבנו לא מספר שהוא השתמש עם החרב, הוא רק אמר שאם לא ישמעו לו ולא יכניעו את עצמם תחתיו, הוא ישתמש עם החרב. זאת אומרת, האיום מספיק בשביל לתקן עולם, להביא את העולם למתכונת נפלאה, טובה, שיהיה כיף לחיות בעולם. מי רוצה לחיות בעולם ההוא שהיה לפני חודש? מי? בטירוף, בשיגעון, במתח, בלחץ, בפחד, בחוסר
כל שנייה אתה מפחד מאיזה מקום יעקצו אותך, איפה יגזרו אותך, איפה... העולם של חסד, של אהבה, של נתינה, כיף לחיות בעולם הבא. בעזרת השם, שהשם יזכה אותנו, את כולנו, שנזכה לדעת הזאת שרבנו אומר, שכל מאורעותיו הם לטובתו, ותהיה לנו יראת השם ואהבת השם, אהבה לדבר הנפלא הזה, הבלתי נודע והבלתי מושג והבלתי מובן, שנקרא הקדוש ברוך הוא, אנחנו מכנים אותו בשם הזה, הקדוש. אין לנו מושג מהו, מי הוא, מה, איך הוא. אבל אנחנו מכירים אותו ומאמינים בו לפי התוצאות, לפי המציאות. שיזכנו הקדוש ברוך הוא, שיתקיים בנו מלאה הארץ דעה את השם, וזה כבר התחיל. מלאה הארץ דעה את השם. בואו נתפוס טרמפ על המציאות הזאת, על המצב הזה, ומנוף, ניכנס לעולם נפלא, עולם של כיף לחיות בו, בעזרת השם, שנזכה כולנו, ורפואה שלמה לכל החולים, בעזרת השם, שלא יקרה נזק לשום אחד מישראל, שיהיה יום נפלא לכולם.